בוקר טוב עוקבים ועוקבות שלי, אני נמצאת בפתחו של בית כנסת נווה שלום של יוצאי טורקיה בעיר אור יהודה. בעצם בית הכנסת הזה נקרא על שם בית הכנסת הגדול והמשמעותי ביותר של יהדות טורקיה בעיר איסטנבול. בית הכנסת הזה היווה פלטפורמה למפגשים חברתיים, מפגשים יהודיים, חגים, בר מצוות, חתונות, שבתות, והיה פעיל מאוד, ממש פעיל, עד 1986, אז אירע הפיגוע הגדול שלהם, בו נהרגו 22 מתפללים. בעצם מאז נסגר בית הכנסת לקהל רחב, ונפתח אך ורק בשלושת הרגלים. בית כנסת נקרא בלדינו קהל, מהמילה קהל, כמו קהל מאמינים, והרב שלנו נקרא חכם, כי הוא חכם. אז בפעם הבאה שאתם הולכים לבית כנסת, תדעו שאתם הולכים לקהל ופוגשים את החכם. שתהיה לנו שבת שקטה, מלאה בחטופים שחוזרים הביתה, ובשורות טובות לכולם. שימו לב, אף שבת לא נפגעה בצילום זה. שבת שלום ומבורך לכולם.